היי כולם! היי כולם! אז תודה שחזרתם לאוצרטון, ואני כאן עם קרינה! היי! ועכשיו, היום אנחנו נעשה סרטון מיוחד במינו. טעימת ממתקים, קרינה תביא את השקית. אבל אין מים. זה מה אין שלא. מים. שלום! אם אתם תראו את החתול שלי, אז הוא כאן, הוא פשוט מריח את השקית. יש לו מלא חטיפים. אז ממה נתחיל? אני רוצה להתחיל מהממתקים ומהחטיפים. כן. אני רוצה להתחיל מזה. שערות סבתא. בחיים לא טעמנו כזה. לא טעמנו כזה, טעמנו רק אחרים. מיצי זוז, תודה. טעמנו את המקוריים. כן, לא טעמנו. סורי שמיצי עובר כאן. או, איך זה נראה? אומייגאד, זה דומה לצמר גפן. כי זה בעצם צמר גפן. תראו איך זה נראה. וואו, זה נראה מושלם. וואי, זה נראה טעים. נכון. תראו, וואו, זה נראה כמו ענן. וואי, זה מרגיש לי כמו ענן. וואו, זה ריח שנייה, מושלם. חכי. ריח מושלם. 3, 4 וואו. זה גם מושלם. אז זה בסדר. 9. מ-1 עד 10. וחצי. אני 9. די! סתם, אני 8 וחצי. אני 9, בגלל ש... לא. אני 8, בגלל שיש כאן, מרגישים את הסוכר. וזה כל הכיף בזה. סתם. אוקיי. הדבר הבא. הדבר הבא זה 6:45. רגע. פספוס קטן. בסוף בא לי את החטיפים, נתחיל מהממתקים. 6:45. אנחנו בחיים לא טעמנו. מי שטעם, אז אנחנו לא טעמנו. אם אנחנו לא נאהב את זה, אל תעלבו. זה בחוץ. אמרתי לך מקודם. אומייגאד. אז כל אחד תצטרך להכניס את הפירור לפני. בינתיים... אוקיי, 6:45. אנחנו טועמות. קצת הוא יתפורר. טוב, תקחי ביס. ואז אני... וואו. דווקא טעים. מאוד. חשבתי שזה יהיה מגעיל. אני נותנת לזה 9.5. אני 9. אוקיי, הדבר הבא, את זוכרת? הסרטון יהיה קצת ארוך, אבל... אוקיי. מה זה? זה זה ג'אקס. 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 כזה. אנחנו בחיים לא טעמנו. מי שטעם, אז אנחנו לא טעמנו. לא, פותחים את זה כאן. הנה. תעשי ככה. אוקיי, אנחנו טעמות. והמרקם שלו, יואו, זה וואו, זה נראה כמו קליק. לא מרחים. הנה, ככה זה נראה. אוקיי, אנחנו טעמות. 3, 4 וואו, מושלם. ככה זה נראה מבפנים. זה כמו ביסקוויט עם שוקולד. ויש כאן וניל. זה כמו מקלות כיף. ממש טעים. 10. 10. החטיף הבא, אני בוחרת. אני רוצה צ'וקו פאי. רגע, תראי להם. זה צ'וקו פאי. נראה לכם את זה מייבי. וגם כשננגוס, כתוב שיש שם מרשמלו בפנים. כן. נפתח. רגע, 3, 4 וואו. ככה זה נראה. זה בסדר. למה? אני נותנת לזה 7. אני 5. סורי. בגלל... לא יודעת, אני לא אהבתי את זה. זה מתארך. אני לוקחת בואנה. בואנה? אבל זה מיני בואנה. כן? אל תתבלבלי. אין, גם אני אוהבת רק את הווניל. זה מיני בואנה. מיני בואנה, אוקיי. בראון. לא ווייט, בראון. אוקיי, את פתחת כבר? כן. אוקיי, נראה לך מוכנה. זה נראה. זה כמו הרגיל, רק שזה חצי אחד. וביחד. טוב, 3, 4 טעים. טעים. מרגישים את האגוזים. את הממרח. 9. 9. אני נותנת לזה 8.5. אני 9.5.
הדבר הבא שאני רוצה שנטעם, אני 8:30 כזה. זה טעמים. אנחנו לא טעמנו. טוב, אנחנו גם לא מתעניינות לטעום את זה, כי יש כאן את האגוזים חטיף וקרמל. שוקולד, חלב עם פצפוצי אורז במילוי קרם נוגת וקרמל. טוב, אז יאללה. נחצה את זה לחצי כי אני לא בטוחה שכל אחת תאכל שלם. כן, אני מפחדת. טוב, שאל... ככה זה נראה כאילו יש בפנים פרק. טוב, שאל השרבה הרבה. לא הבנתי. גם לא. ברב. יחסר. 3, 4, 0 עגול. עגול. יחסר. בהתחלה זה כזה לא מובן. נכון. ואז? ואז נתתי לזה 3. איך. טוב, הדבר האחרון שלנו מהממתקים, שיש לנו עוד חפים, זה נראה טעים. קורני ביג ווייט. זה נראה טעים? זה וניל. זה פצפוצי. זה דגנים עם וניל. כן, זה כמו שוגי אפשר להגיד. וואי, זה נראה טעים. תראו איך זה נראה. וואו, בא לי להריח את זה. אוי, זה מסריח. נכון. איכס. אני מפחדת, יש כאן גם אגוזים. טוב, איכס, יש פה אגוזים. טוב, 3, 4. זה טעם של דבש. איך יש פה את האגוזים? יש לי טעם של בננה. זה מוזר. אני חשבתי שזה יהיה יותר טעים. גם אני. לא ממש. לא ממש. לא ממש. אני נותנת לזה 4.5. אני 5. טוב, הגענו לחטיפים. אנחנו נקרא חטיף. חטיף על בסיס תפוח אדמה כחול. תפוח אדמה כחול בטעם טבעי. אוקיי, בא לי לפתוח. אוי, אני מצליחה לפתוח. הנה, בצד. אוקיי. אני נראה. איך זה מסריח. איך. תראו, ככה זה נראה. וזה נראה זה זוועתי. נראה כמו דג. איך. זה נראה כמו תראי לשון. איזה חתיכה יצא לי. טוב, שאל שעבר. טבעי. טעים. דווקא זה טבעי. זה כמו כל חטיף טבעי. נכון? אבל זה נראה מוזר ומגעיל. זה נראה רק. זה טבעי. אבל יש לזה קצת טעם שונה. טוב, זה בסדר גמור. אני מביאה 8.5. והחטיף זה מ-USA. אני 8.5. לא, זה לא מ-USA. וזה מאמריקה. USA. כתוב כאן, רגע שנייה. סליחה, הנה כתוב כאן שזה מארצות הברית. זה בטעם פיצה, זה נראה מלא. ככה זה נראה. והוא עלה 22 שקל לחטיף הזה. וגם זה אומרים שבנות אומרות שזה מגיע. אוקיי, יאללה. שנייה, בואו נראה אם אפשר גם לפתוח את עליו. אני צריכה לפתוח את זה. פתחתי. וואי, זה נראה כמו במבה ענקית. תראו איך זה נראה. זה בטעם פיצה. זה מסריח. זה מריח כמו תולעים. את יודעת מה הריח של תולעים? זה נראה כאילו שיש על זה קינים. טוב, שאלה סבבה. וואו. אני מתה על זה. וואו. ממש מרגישים את הפיצה. יואו, זה טעים. 10. יואו. 9.5. הבנתי, זה כאילו תבלינים. וואי, זה טעים. לייק. טוב, תודה שצפיתם. תשימו לייקים. תכתבו בתגובות איזה סרטונים אתם רוצים שאני אעשה עם קרינה. ונקווה שנהנתם. ביי!